שלום לכולם. מה זה בעצם תווים? איך ידעתי לנגן את מה שניגנתי? מישהו אחר חשב על המנגינה הזאת. איך המנגינה הזאת הגיעה עד אליי? עד לחליל שלי? עד לביצוע? אז ככה, יש סימנים מאוד מיוחדים שנועדו להעביר לנו את המוזיקה להבנה שלנו ולביצוע שלנו. הסימנים הקטנים האלה נקראים תווים. התווים זה כמו האותיות שבעזרתם כותבים את המוזיקה. בעזרת אותיות אנחנו כותבים מילים שמתחברות למשפטים, שמתחברים לפסקאות. כמו כן, לספרים שלמים וכן הלאה. אז התווים הם סימנים שהם מעין האותיות שמתחברות זו לזו במוזיקה ויוצרות משפטים מוזיקליים ויצירות שלמות. אפילו יצירות עם הרבה פרקים ואפילו עם הרבה כלים בבת אחת. כל זה נוצר מהתווים הקטנים האלה. אז כל תו יש לו פרמטרים מסוימים שעוזרים לנו להגדיר את התו ולהבין את התו הזה. התווים יש להם גובה מסוים, כלומר אנחנו יכולים לשמוע תו נמוך, אנחנו יכולים לשמוע תו גבוה או תווים באמצע, אנחנו יכולים לשמוע את רצף התווים. כל התווים האלה, הגבהים שלהם הם שונים אחד מהשני, ויש דרך לסמן את זה בצורה של כתיבה, כדי שאחר כך מישהו אחר יוכל לקרוא את מה שכתבו, להבין ולהעביר הלאה את המוזיקה הזאת שנכתבה. אז כל תו יש לו גובה, וכל תו יש לו גם אורך. האורכים של כל תו נקבעים בצורות של כתיבה שונה לכל אורך של תו. אנחנו נלמד קצת עכשיו את הבסיס והעיקר שבקריאת התווים. כל התווים למיניהם נכתבים על חמשות. אם תשימו לב, יש לנו כאן סימנים עגולים עם מקלות מחוברים אליהם, אבל יש גם פסים שהולכים לכל הרוחב של הדף. הפסים האלה, אם נספור אותם מלמטה עד למעלה, אנחנו נגלה שהם חמישה פסים. בגלל הכמות של חמישה פסים, אנחנו קוראים לצורה הזאת חמשה. לצורה הזאת של חמישה פסים מקבילים. החמשה עוזרת לנו להבין מה גובה התו. איך בדיוק עוזרת לנו חמשה, שהיא בעצם חמישה קווים מקבילים, להבין מהו הגובה של התו? אז זה די פשוט. התו המסוים יהיה כתוב במיקום המסוים בחמשה. זאת אומרת, שום שני תווים שרוצים להיות תווים שונים לא יכולים להיות כתובים באותו מיקום על החמשה. כל תו יש לו את המיקום המדויק שלו על החמשה. ודבר נוסף, לכל תו יש אורך שונה. איך אנחנו מבינים מה האורך של כל תו? ישנם תווים שהם בצבע שחור ומחובר אליהם קו. ישנם תווים שהם בצבע לבן, למעשה חלולים, וגם מחובר אליהם קו. ישנם תווים שאנחנו לא רואים כאן, שלא מחובר אליהם קו והם חלולים לגמרי, וכל מיני צורות בסגנונות האלה. צורת הצביעה של כל תו מאפשרת לנו להבין מה האורך של התו. כלומר, כמה זמן אנחנו יכולים להחזיק את התו, או כמה פעמות יכולות להיספר
בראש שלנו בזמן שאנחנו מושכים תו מסוים. משך של תו שחור צבוע עם מקל המחובר עליו הוא פעמה אחת, והוא נקרא רבע. משך של תו חלול, כלומר לא צבוע, תו לבן שמחובר עליו מקל, הוא חצי, כלומר שני רבעים. זאת אומרת שבזמן שאנחנו מושכים את התו הזה, אנחנו יכולים לספור עד שתיים בקצב אחיד בראש שלנו. אז זאת רק הקדמה להבנה מה אלה התווים. אחרי שתקשיבו להקדמה הזאת, נעשה שיעור הרבה יותר מפורט.